זה הוום וואו, אני רגע רוצה להראות לכם איך המוצר נראה. זה בעצם לקטגוריה חדשה של ילדים שרק למדו ללכת ועוד לא בשלים לאופני איזון. מקבלים בובה חמודה לילד, חוברת ציור והסברים. הבימבה החדשה הרבה יותר טובה, מאפשרת לילד באמת ללמוד איזון. המוצר עצמו מצד אחד עומד לבד, אבל הוא מאפשר את ההתנדנדות ולמידת שיווי המשקל, וכמובן הבובה שבאה יחד איתו. מוצר מדהים, זה הדבר הבא, ללמד ילדים קטנים איך לרכוב על אופניים ולהכניס אותם לעולם הזה מוקדם ובכיף ובהנאה גדולה.